ירו לקחים, עמדו בחוץ. הנה ראיתי קטן בכיסא וגם צלח, משקפיים עגולים, לבקסה אחות. הנה, אני שלך. אני יש רק אחד. מה יש רק אחד? חסר הצבעות. למה? כי אין לי עוד. רגע. מתי יהיה? רגע. אני יודע לך. לא. לא יכול, לא יהיה? לא. שמחה רבה שמחה. לא. רגע. יסענו אוכל בסת הסעודה, ויסענו גם אוכל בסת הסעודה, יסענו אוכל גם בסת הסעודה, יסענו גם מולה, אוכל בסת הסעודה. אז תשאירי עכשיו, איזה עוד שיר יש? לא, צ'פצ'ופה. נו. אז איזה שיר את שרה? הקטן שכח לסגור הדלת, הסתנן המבצע וקיבל נצחותה. לה לה לה. אפי, לה לה לה, אפי, לה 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 לה. יאללה, איזה עוד שיר יש? יש לי רק סרט. מה עוד את שרה? יש לי גם מסכת ואוזן. ורגליים וכסק וטוטו וחנים ורחמים. מה זה אבא? זה הצבא. מה זה? עורף. עורף. כל הכבוד. יש חיתון, יבוא לחקור במסיבה. ויש עוד. עשה לי הסוכה, תרנגול קטן, עשה לי התרנגול. קוקו, הוא יזמר את הבוקר. רינה. תרנגול קטן. איך? חמי. והתרנגול. את רוצה אני לך לאכול? למה? תרנגול. בואי כמו נועה. הוא יסדר את הבוקר. עכשיו עוד פעם. ססי אמרתי, משהו וגם לתואר. לא יחבר. המעבירות עברות. איתי, יחד. כל כבוד, איזה ילדה גדולה. לא יבוא לרקוד בלי כלום. למסר כזה, למסר כזה, למסר כזה, למסר כזה, למסר כזה. בואי. יבוא אליי לרקוד, ותינוק, לא יבוא לרקוד, לא יבוא לרקוד, ותינוק גדול, יבוא לרקוד. תמיד אני גם אוהבת, בואי. תמיד, תמיד. אני אוהבת ותמיד. ותמיד אני אוהבת גם. הנה, הנה. אבל זה לא מערכת, ואני לא אוהבת, ותמיד אחד במסיבה, ותמיד אני אוהבת. לעשות גם מסיבה, ולרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, ולרוץ עכשיו, לעבוד, לעשות, לרוץ מהר, לרוץ, עכשיו. כל הכבוד. כן. הייתי
בגוש דן. תיאטרון, תל אביב, בת ים, חולון, זה האזור הזה. סבבה. מה זה? מה, לא מפרקים אותנו, ראית? כן, הנה. מטח לתל אביב, רמת גן וגבעתיים. יש מסיבה. מסיבה. יש יש לנו מסיבה ולך זה תמיד. איפה נועה? מה? לא, נו, מה? תעשי לה טובה לנועה. איפה? מה? תעשי לה טובה לנועה. הללי, תעשי לנועה טובה. בואי תרדי קצת שחקי מלא, בואי. תתעייף לך. יכולה לרקוד. אבא, תזיז את הדברים מהשולחן. תגידי לי. זה תמיד אני אוהבת. גם מסתנן וגם מסכן. ויש לנו גם לרוץ מהר. לרוץ מהר. יש לנו גם מסיבה. אפשר. מרלי. גם נכין את הדגים. היום זה כבר 7 דקות. סמאללה, אלק, סמאללה. ויש לנו גם דלת. גם לפתוח את הדלת. קקה. יש לנו גם מסיבה שקוראים לה נועה. יש לי אח שקוראים לה נועה ותורה. מי נועה בשבילי? וקורא לה חוסלי. לא, את יודעת אם תגיד נכדה. יש לנו הבנת? וואו. וגם היא לא יודעת להגיד נכדה, היא כאילו... עוד לא מבינה את המשמעות. בגלל זה אני שואל אותה. זה משהו. וגם אני אוהבת. הללי, בואי אני אגיד לך משהו באוזן. שאלה היום, מי זאת מה בשבילה? אני אוהבת גם זה. הללי, בואי בבקשה. כן, אמרתי לך, קולטת? למה? מי זאת נועה בשבילך? ואני... היא אחיינית שלך, טוב, טוב. ועכשיו אני אוהבת. אתה מבין שהיא אחיינית שלך? באמת. את לא? מעניין, תראי רגע את הבאסה. הללי, בואי שנייה. בואי אני אגיד לך משהו. סמאללה. מה זה? מה? למה לא? בכיף, באהבה. כל הכבוד. וואי, זאת הילדה היפה שלי, קוראים לה ליז. יפה. כי אני עוד מעט מעלה את זה ליוטיוב. היא לא יודעת. תגידי לה. מרלין. עכשיו יוצאים להתעלם, תמריץ את מרלין, היא לא יודעת שאני מעלה. זאתי אשתי עושה לי חמסה. הנה חמסה. זה 5 אצבעות. הנה. אבל בסדר. וזאת הילדה השנייה המכוערת שלי, שקוראים לה תואר. היא ממש רזה. הנה. מכר. היא מראה לכם את השיער היפה שלה. זה בסדר. יעבור לה. איך היא רצתה, נכון? מי? כן. כן, אני תדאג, אני לא מצלם אותך, שלא יצטרף לי הווידאו. וזאת אשתי היקרה, האהובה. מרלין. מעיין. מרלין ליברטי. נשמה שלי. אשתי האהובה. שאני כל כך אוהב. מרלין ליברטי. שהיא עייפה היום, אחרי עבודה קשה. והיא צריכה מנוחה. אל תעברי שם, אני תכף מעבירה פה וסיימתי. זה נשבור אותה, בואי לפה מהר. ערב שישי בבית משפחת ליברטי. מעיין, מרלין, אשתי.
מה? מה יש לה? מה? וואליה, למה? מה, צ'צ'ה? מה? מה? כן. עכשיו שהיא תתרגל. לא, היא תתרגל. אמא, מי הילדה הכי יפה בעולם? זה לא קשור לפה, היא שם לצפות. נכון. לא, בבית של אמא שלי לא בריא. הבית של אמא שלי לא בריא, בגלל זה אמרו לי. זאת תואר. עדה עם האמא מרלין. ערב שישי. אם את רוצה לבוא בבית משפחת ליברטי. פתוח כפרה. האבא, האמא, הנכדה שלנו, ולה! הבנות שלנו. כפרה, אתה יודע כמה בנות סביבך, אתה הגבר היחיד. תפרוש. וואי, תראי כמה אשדוד, אשכנזי. תראי כבר כמה. 11:17 דקות ההקלטה. צרות את זה ליוטיוב. מה זה איפה המאפרה? משפחת צנעני, אבל פה היא ליברטי. ערב שישי. משפחת בטח, לא משפחת צהריים. כן. למה מותק? למה? היא תקמה לה אצבע. בוא נקום שזה נתינת זה. מה קרה? אבא שלך עכשיו התנסה. שקט, הנה, על אבוק. ביי. וגם לעשיתי במותניים. לרוץ מהר. ביי, ביי. לרוץ מהר. לרוץ מהר. תהיה עם התורה. לא, את עשי לה את זה. היא לא מקנה. היא מקנה. קנה? היא מאוד, אבל לך לא. אני כועסת אם זה הולך. בטח, נראה לך אני חמודוי. נראה לך! לא, תזמי פה במקום זה הרוב. יודעת מה היא אמרה היום אחת לחבר שלה? אמרה לו, תחשוב שאני גרושה עם ילדה מותק. לקחת מישהי עם ילדה. מה? הנה, כל מקום. הנה, קחי, בסדר. אמרו לו, אם אני אהיה איתך באילת, ואם תשמעי תתקשר, תגיד לה שאני צריכה להביא את הלב, על חמור אני אבוא, אני לא צריכה אותך. זוזי, אתה שמנה. תמיד אני אוהבת. גם לעשות. תמיד לעשות עם המותניים. בואי, תוריד לך רצפה. קחי. תמיד אני אוהבת. שבי. ולמרות הכל, את היחידה שעוד טיפה קשורה אליה. נגיד, עידן, בכלל לא מרגיש. כאילו הם לא מרגישים אליה. שתמיד אני אוהבת. אחותי לכל דבר. עלה זרי עליה. לעזוז עם הבותניים. תנגני בגיטרה. הלל, תגידי שלום, ככה. ושלום, שלום, שלום. אתמול אני רואה את השי ורועי אימא. תצאי ככה, כן. הלל, ככה. שלום. תביא לה שנייה את הגיטרה, הלל. אימא, אתמול אני רואה את השי ורועי ועם המוצץ וכולם מרוכזת, פתאום היא עושה ככה.